המצב בני אנוש, איזה סמלי זה, אחרי 8 שנים בעיר העתיקה, לסיים את העניין הזה פה בעיר העתיקה בערב פורים. אויה, עשינו הרבה שעשועים לשם, והנה, ממשיכים הלאה. קטעים, קטעים, מכירים שאתם מסיימים לגור באיזושהי דירה? אפילו זמן להתגלח, לא הספקתי. מכירים את זה? יש לנו אנשים בדירה אחרי שהיא ריקה? שנשארים רק הקירות ואתם נזכרים שנכנסתם רק קירות וכמה עבר בדירה. איי איי, מה שנקרא, זה הולך שיר כזה. היה לנו טוב וטוב שהיה. נמשיך לסיפור הבא, נמשיך הלאה. אוי, התיישבתי ככה, להסתכל על כל הקירות, לראות מה עבר פה, מה היה פה. פה חזרתי לצייר בדירה הזאת, שזה אחד הפלוסים המדהימים שהיה פה. ממש, כאילו, באתי לפה אחרי שלא ציירתי 14 שנה, עם חרדות מאוד גדולות ופחדים לחזור לצייר, ופשוט חזרתי לצייר. במשך 4-5 שנים ישבתי פה וציירתי, נתאמנתי ושיפצתי ושפצרתי ולמדתי המון טכניקות. איזה יופי, קלטתי פה הרבה שירים, כמה שירים נכתבו פה בבית הזה. גלורי מומנט נכתב פה, ציל הטיון נכתב פה. מעניין. זהו, אז דרך סליחה, בשורות טובות. אני אפגש אחורי זה. מקווה שאתגלח עד אז. Oh yeah.